ש... שלום לכולם, שמי מור פייג' ממשרד אינבסטור. תודה על השתתפותכם בוובינר למשקיעים של חברת מניף. את השיחה יובילו מאור דואק, מנכ"ל החברה, ונילי ברדה, סמנכ"לית הכספים. במהלך הוובינר נציג ונסקור את התוצאות הכספיות לרבעון הרביעי ולשנת 2025 כולה, לרבות התייחסות ההנהלה לתוצאות. חשוב לציין כי שיחת הוועידה אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים האחרונים והדיווחים השוטפים בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע צופה פני עתיד הכלול בהם, בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. בשלב זה כולכם נמצאים במצב ההאזנה בלבד. בסיום המצגת נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן לשלוח שאלות באפשרות ה-Q&A המובנה פה בזום, או לשלוח אליי לוואטסאפ. נוכל להתייחס למידע פומבי בלבד, ולא נוכל להתייחס לשאלות הקשורות לשווי החברה ולמחיר המניה. בימים מורכבים אלה, על רקע המלחמה מול איראן, חשוב לפתוח באיחולי ביטחון ושקט לכולנו. תודה שבחרתם להתכנס מקצועית ולהמשיך בעשייה. במידה ותהיה אזעקה ונצטרך להיכנס למרחב המוגן, אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך מאותה נקודה, כשיהיה אפשר לצאת מהמרחב המוגן. בשלב הזה אני מעבירה את השיחה למאור. מאור, בבקשה. קודם כל, בוקר טוב לכולם, רואים את המצגת? כן. טוב, אז אני באמת אתחיל, אני באמת אנסה להתחיל ככה בזריזות לעבור על התוצאות של החברה ולהציג את התוצאות של הרבעון. אני רואה שגם יהיו לא מעט אנשים לוובינר, היו לי ספקות או חששות האם צריך לדחות או לא צריך לדחות, ואני שמח שבאמת ההחלטה לקיים את הוובינר היא נכונה, כי באמת כמות האנשים שהגיעה היא גבוהה. אז זה חלק מה שנשדר אולי עוצמה לאומית, שאנחנו ממשיכים לעבוד כרגיל. אז קודם כל תודה לכל מי שהגיע, ותודה גם למי שיאזין אולי אחרי זה להקלטה או משהו כזה. טוב, אז בואו נסכם שנה במניף. אז באמת פרסמנו דוחות כספיים שנתיים. אני חושב שהדוחות מדברים בעד עצמם. אני חושב שהתוצאות במניף באמת ברבעון הזה הצלחנו, בשנה הזאת הצלחנו לשבור שיא. ברבעון האחרון, רק בשביל לסבר את האוזן, הרווח הפיננסי עמד על 55 מיליון שקלים. זה כלומר, הרווח הפיננסי, אני מזכיר, זה הרווח עם התיאום של הדברים שאינם תזרימיים. בהמשך אני אצלול לזה בצורה יותר דקדקנית, אבל ברבעון הזה הרווח עמד על יותר מ-55 מיליון שקלים, ואם סתם לצורך הדוגמה, אם נשווה את זה לרבעונים קודמים, אז נראה באמת צמיחה משמעותית ברווח הפיננסי, ברבעון האחרון בפרט, והרווח הפיננסי השנתי הגיע לכמעט 190 מיליון שקל. ועוד נקודת ציון, תיק הלקוחות, כלומר, הכסף שעובד בפועל, כולל הכסף שאנחנו מנהלים עבור מוסדיים, כולל הסכמים חתומים, חצה לראשונה את הקו של 4.5 מיליארד שקלים. שתי נקודות ציון שאני חושב שמדברות בעד עצמם, ובאמת אנחנו נהנינו משנה מאוד מאוד טובה, עם רווחים טובים, עם תזרים חזק, תכף אני אדבר על זה, וכתוצאה מכך אנחנו באמת מחלקים דיבידנד של 36 מיליון שקלים ברבעון האחרון. שוב, אנחנו מנסים לשמור על הבלנס בין לשמור כספים כמנוע הצמיחה של החברה לחיזוק ההון, לבין לשתף את בעלי המניות בהצלחה של החברה. וכמו שאמרתי, המספרים בדוח הזה מדברים בעד עצמם. אפרופו תזרים, נתון נוסף שחשוב להגיד אותו אולי גם בהקשר של לפעמים ביקורות שנשמעים על החברה. בשנת 2025 הגבייה מלקוחות עמדה על כמעט מיליארד שקלים. אוקיי? למעשה אפילו יותר מיליארד, אבל נטו זה עמד על כ-930 מיליון שקל. אני חושב שאני מזכיר לכם שהגבייה אמורה לייצג את התיק שלפני 4 או 5 שנים. אני חושב שאין הוכחה יותר טובה מזאת, להראות שהתיק עובד, שהתיק הוא איכותי, התיק בריא, הכספים נכנסים, כספים יוצאים. זאת אומרת, זה לא רק תוצאות חשבוניות, אלא גם ברמת התזרים, המספרים מדברים בעד עצמם. אם קצת ניגע בחברה מלמעלה, אז מניף היא חברה שמתעסקת במימון יזמים בענף הנדל"ן.
החברה היא קצת שונה מכל חברות המימון החוץ-בנקאיות, מתעסקת אך ורק במימון נדל"ן, אך ורק במימון נדל"ן בעצם ליזמים. כלומר, אנחנו לא מממנים תחומים אחרים בנדל"ן, אנחנו במהות, כן, לא מממנים מלונאות, אלא אם כן יש איזשהו מלונית בתוך איזשהו פרויקט מורכב, לא מממנים קבלני ביצוע, לא מממנים פעילויות אחרות, מממנים אך ורק יזמות, בעיקר בתחום המגורים, ותמיד זה מגובה ביטחונות, אין אצלנו אשראים סולו. כמו בא ללקוח, אמר לי, טוב, העסקה תהיה פה, זו עסקה של 40 מיליון שקל, תן לי 5 מיליון שקל סולו, אין אצלנו סולו. אנחנו לא עובדים בסולו, זה לא משנה, זה לא מעניין, אנחנו יודעים מה אנחנו יודעים לעשות, אנחנו יודעים להסתכל על יזמים, להסתכל עליהם בבטן, להסתכל על הפרויקט, לראות את היזם והפרויקט, להגיד, אוקיי, יש מאץ', אין מאץ', והיום אנחנו מוכנים לממן את זה. אז זהו, זה בגדול מניף, ממש על קצה המזלג, אני אחרי זה אצלול לזה עוד טיפה יותר. אז בתור חברה שעובדת בענף הנדל"ן, אולי שראוי שאני אגיד כמה משפטים על המצב של ענף הנדל"ן, ואני חושב שאני אמרתי את הדברים האלה גם בוובינר הקודם וגם במפגשי משקיעים אחרים, אבל הדברים האלה מקבלים משנה תוקף. כלומר, מה שאמרתי בחצי היסוס לפני כמה חודשים וביותר תקיפות בוובינר האחרון, אז בוובינר הזה אני חושב שאפשר להגיד את זה בצורה הרבה יותר ברורה והחלטית. ענף הנדל"ן נמצא בתקופה מורכבת, אבל לא הכל שחור. כמו שאני תמיד אמרתי, ושוב אני לא אחזור על זה, כי לכם כבר שמעתם את זה, תחום הביצוע חזר לעבוד, ואפשר להשיג קבלנים במחירים אפילו פחות נוראים ממה שהתכוננו אליהם, יותר ממה שהיה בעבר, אבל יש איזושהי, בוא נגיד, מקדם ההיסטריה ועזב את ענף הביצוע, והנקודה הזאת התחילה לקבל קצת יותר שפיות, בהיבט הזה הסיכון מבחינת היזמים לכל הפחות ירד, לא רוצה להגיד הפך להיות יתרון, אבל לכל הפחות ירד. הרגל השנייה זה המימון, תחום המימון ממשיך לבעור, הרבה כסף ממשיך לבעור לענף הזה, גם משוק ההון, גם מחברות מימון חוץ בנקאיות, גם מבנקים, הרבה כסף זורם לתחום הזה, והרבה כסף זול. לא רק שהפריים יורד, גם המרווחים יורדים מאוד. מה שמאוד מאוד מקל על היזמים, גם משפר להם, כמו שאמרנו תמיד שהריבית עלתה, והפרויקטים התארחו, אז זה משפיע על היקף העודפים. עכשיו אנחנו מצפים לראות אפילו מגמה הפוכה, כי אם תתכוננו לריבית של פריים פלוס 1, והפריים היה 6%, ועכשיו כלומר ריבית של 7% ריבית חוב בכיר, ופתאום הפריים 5.5, עם כיוון ל5%, וגם המרווח של מעל הפריים ירד, אני לא רוצה להגיד ירד מאוד אפילו, אז לחסוך 1%, 2%, כרגע 1% להערכתי, זה הגיע לדעתי ליותר מ2% מימון שנה לפרויקט, בהחלט יכול לעזור ליזמים, אבל כסף שזורם פותר בעיות, וגם זה כסף יחסית זול. איך זה פותר בעיות? סתם דוגמה, כולנו מבינים שיש בעיה במחירות, תכף ניגע ברגע הזה, יזם שמגיע לסוף הפרויקט עם מלאי, מה שפעם לא קרה, יכול מאוד בקלות וביחסית בזול לתרגם את אותו מלאי לתזרים. הוא נתקע עם הדירות, אבל יש לו פתרונות, יש לו משהו שמחלץ את התקיעה הזאת. אז בסדר, הוא בנה מהפרויקט של 100 יחידות דיור, הוא היה אמור להישאר עם 3 יחידות דיור, בסוף הוא נשאר עם 30, או עם 20, או עם 15, זה לא משנה. אגב, 30 זה הרבה, לא נשארים עם 30, אבל נגיד 20 לצורך הדוגמה, יכול לקחת את ה-20 דירות האלה ששלם נגיד 50 מיליון שקל, ובקלות תקבל הלוואה ביחסית במחיר נוח על חלק גדול מהסכום הזה. כלומר, העובדה ששוק המימון עובד מאוד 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 עוזרת ליזמים לפתור את הבעיות האחרות שקיימות. והנקודה האחרונה, תחום המחירות. תחום המחירות צולע מאוד, ליזמים מאוד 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 קשה למכור, הם צריכים לעשות שמיניות באוויר ותרגילים ואלף ואחד דברים, והמחירות יותר איטיות, אבל אני חייב להגיד לכם שבסופו של דבר הסתכלנו על נתונים של 2025, המחירות יותר איטיות, אבל בסוף היזמים איכשהו מצליחים למכור. נכון שזה סלקטיבי, נכון שזה תלוי מיקום, נכון שמוכרים פחות, נכון שעלות המחיר עולה, כלומר, לא אמרתי המחירים יורדים, אלא עלות המחיר עולה, שימו לב להבדל, גם המחירים יכולים לרדת בחלק מהמקומות, אבל מה שבטוח בכל המקומות עלות המחיר עולה, העלות שעולה לגרום לביצוע מחירה, הפרסום, השיווק, התמריצים, ההטבות, ולכן, אבל בסופו של דבר, יחסית מוכרים דירות, הצינור עובד, הצינור לא ריק, אולי הוא מטפטף, אולי הזרם חלש, אבל אפשר למכור דירות, ובנתונים, שימו לב שמכרו בשנת 2025, 24% פחות משנת, אני מדבר דירות חדשות, בכל השוק, יד ראשונה ויד שנייה, מכרו בסך הכל 11% דירות פחות, כולנו מסכימים שזה לא דרמה, בטח
לא דרמה ביחס לכותרות שהיו פה, אבל אם אנחנו מסתכלים על דירות חדשות, שזה מה שמעניין אותנו, במניף, או בעיקר מה שמעניין אותנו, כי ברור שיש איזשהו קשר בין יד שנייה ליד ראשונה, אז מכרו 24% פחות דירות, זה לא מעט, אבל זה גם לא אסון, בטח ובטח שאנחנו זוכרים שבדצמבר 24 היה שיפטינג של המון דירות שהיו אמורות להימכר בתחילת 25, הרבה רצו והקדימו את חתימת החוזים בגלל עליית המע"מ, רצו לחסוך את העלייה של המע"מ, אז אם ננטרל את השיפטינג הזה, כי באמת היו אלפי דירות שבעצם הקדימו את הקנייה שלהם, אז נגלה שאולי הירידה היא איפשהו בין 10 ל-20%, לא נעים, והרבה יותר קשה למכור, אבל גם לא אסון קולוסלי כמו שלפעמים מצטייר, ואם אנחנו רוצים להוסיף על זה עוד משהו, אז באמת חודש דצמבר ראינו את הנתונים, כבר התחילה התאוששות, חודש ינואר אני לא חושב שהייתה עליית מדרגה, אבל גם היה בסדר, אבל חודש פברואר, לפני המלחמה, אני לא בטוח שהמלחמה תשפיע, כי הייתה ממש בסוף החודש, אבל אולי השפיעה על האווירה בשבוע שבועיים האחרונים, אנחנו מקבלים דיווחים, שוב, זה נתונים לא רשמיים, מהמון יזמים ומהמון גורמים שאנחנו בקשר איתם להבין את הסיטואציה בשוק, שהמחירות בפברואר היו טובות, בעיקר הרשמות שאמורות להיות מתורגמות לחוזים, אז אם לא יהיו הפתעות, אם המלחמה לא תתארך יותר מדי זמן, אני מניח שנראה אותי פה התאוששות בפברואר, ויכול להיות שהרבה יותר התאוששות בחודש מרץ, כלומר אנחנו מתחילים לראות סימנים יותר ויותר מובהקים ויותר עקביים, כי כבר היה לנו פיקים כאלו, נגיד אחרי מבצע עם כלביא, היו איזה שבועיים שלושה שאנשים רצו וקנו דירות, רצו ממ"דים, רצו דברים דומים, אגב אולי יכול להיות שזה יקרה גם עכשיו, ואחרי זה איכשהו קצת נרגע, גם בגלל המצב הגיאופוליטי. יכול להיות שאם נצא למלחמה שוב יהיה איזשהו קיק, אבל קיק נוסף אולי. והאמת שאנחנו לא מופתעים, כי אם נסתכל על הסיטואציה, על המצב קדימה, על ענף הנדל"ן, אז נכון, קשה למכור, והיזמים צריכים להזיע, והמחירים אפילו מתחילים להתגרץ מלמטה, וכל מה שנגיד על זה, זה נכון, מצב לא נעים ליזמים, היזמים עברו חודשים לא קלים בשנה האחרונה בעניין המחירות, שוב, הצליחו איכשהו למכור, אבל זה לא היה קל וזה עלה כסף, אבל אם אנחנו נסתכל על סיטואציה לשנת 2026, ההנחה שלנו, שכבר כמו שאמרתי, התחילה להתממש, ואמרנו את זה, אמרנו את זה לפני שהתחילה השנה, אבל זה באמת התחיל להתממש בחודשיים הראשונים של השנה, מהדברים שראינו, ש-2026 תהיה יותר טובה במחירות. למה היא תהיה יותר טובה במחירות? מהסיבה הפשוטה, כולנו רואים פה את הנתונים הכלכליים, הכלכלה פה עובדת, הכלכלה פה חזקה, הרבה כסף נכנס לישראל, תעשיות ביטחוניות, הייטק, אבל לא רק, גז, התפלה, אבל לא רק, הכלכלה פה באמת חזקה, אנחנו רואים את הנתונים, נכון שיש כאלה שיבואו ויגידו שזה לא תמיד מחלחל לכל שכבות האוכלוסייה, אבל עדיין לחלק גדול מהתושבים פה, לחלק לא קטן, נהנה מהספרוספריטי הזה, לדעתי זה יגיע גם לחלחל גם לכל השכבות, כי ככה זה עובד בדרך כלל, אבל ברגע שהכלכלה חזקה, אז בסוף, נכון שספינת הנדל"ן היא ספינה כבדה, בסוף זה אמור להגיע ולחלחל גם לענף הנדל"ן, לוקח זמן שזה מגיע לנדל"ן, אבל אנחנו רואים שזה מתחיל להגיע לנדל"ן, כשכל הכלכלה הזאת היא מלווה באבטלה נמוכה, מה שמאפשר לאנשים ביטחון להתחייב, וזה מלווה בירידות ריבית, ופתאום רואים מדדים שהבטיחו להם שהמחירים ירדו, ולא משנה אם זה נכון או לא, בסוף שני המדדים האחרונים של הדיור אמרו לתושבים, מחירים עולים. אז אנחנו חושבים כל הדברים האלה מאיצים את המגמה הזאת, ואנחנו חושבים שנראה ב-2026 התאוששות במחירות, ויהיו יותר מחירות. כמה רבעונים אמרתי, שימו לב, המחירות ירדו, הביקושים לא נעלמו, עכשיו אני אגיד משהו הפוך, המחירות יתחזקו, אבל לא בטוח שהמחירים יעלו, והסיבה שאנחנו חושבים שגם אם המחירות יתחזקו, לא יהיה פה איזשהו פיק אדיר במחירים, כלומר אני לא בטוח שהמחירים יעלו בצורה דרמטית, 2, 3, 4%, ואולי לא מעט, אבל זה לא, כאילו בן אדם, כאילו זה מחיר הדירה, זה עדיין מייצר את הכדאיות לקנות היום, אבל לא יהיו פה דרמות, הסיבה היא שבאמת יש מלאים אמיתיים שצריכים להיספק בשוק, וזה לא רק מלאים שאנחנו רואים אותם, כלומר כולם מדברים על 85,000 יחידות דיור במלאי, אז קודם כל גם זה לא נכון, כי חלק מהיחידות הן יחידות שעדיין לא נמצאות בכלל בשיווק, כי הן יותר נקרא לזה רעיוניות, הוציאו להם היתר, אבל עוד לא באמת התחילו לבנות או לשווק אותם, אבל כשהשוק יחזור הם כן הפכו להיות יחידות בשיווק ויצטרכו לספוג אותם,
ויותר מזה, יש לא מעט יזמים, אנחנו מכירים לא מעט פרויקטים שעומדים מה שנקרא מאחורי הקו. עוד שניהם קפצו לבריכה, יש להם היתרים מוכנים, חשבונות אגרות של אפשר לשלם ולהוציא את ההיתרים, והם ממתינים איתם. ברגע שהשוק יחזור ויהיו מחירות, אנחנו מניחים שגם הם יקפצו לבריכה הזאת, ואנחנו נראה גם בהיבט הזה עוד מחירות, סליחה, עוד מלאים שיחלחלו ויהפכו להיות מחירות. שורה התחתונה, הנחת העבודה יהיו יותר מחירות, תהיה הקלה ליזמים בהיבט הזה, אבל לאו דווקא תהיה עלייה במחירים, בגלל מה שאמרתי. אני אגיד עוד מילה על אחת שוק המימון ואיך זה משפיע על מניף. כמו שאמרתי, שוק המימון בוער, הרבה כסף זורם לענף, הרבה כסף מחלחל למטה. אנחנו בהחלט רואים ומרגישים את זה. הצד הפחות טוב, שזה פותר הרבה בעיות ומוריד את הסיכונים. הצד הפחות טוב שאנחנו רואים בעניין הזה, הוא תחרות. ברגע שיש הרבה גופים שרוצים להיכנס לענף, והרבה גופים שמזרימים כסף לענף, אז זה מייצר תחרות למניף. אני חושב שאפשר לראות בתוצאות, ובהמשך נראה את זה גם בחוזים שחתמנו ברבעון הראשון, אנחנו מצליחים להתמודד עם התחרות. איך אנחנו מצליחים להתמודד עם התחרות? נכון לעכשיו, כן? לא לעולם חוסן. מצליחים להתמודד עם התחרות פעם אחת, בגלל שאנחנו, יש לנו מוניטין טוב, נקרא לזה ככה, כלומר, אנשים, לקוחות, בנקים ושחקנים בענף, בהחלט ממליצים למניף. רוב הלקוחות שלנו הם לקוחות חוזרים, לקוח שעושה פה עסקה אחת מגיע לעסקה השנייה והשלישית. הבנקים, כשלקוח מתעניין במזנין, בהחלט שהם שומעים שזה מניף, אני חושב שהם בעד וממליצים, אני חושב, אני יודע. אז המוניטין שלנו מאוד מאוד חזק, וגם כשיש תחרות, אז אנשים בסוף מעדיפים ללכת לחזקים. לפעמים התחרות מגדילה את העוגה עצמה. כלומר, זה הופך להיות מוצר כל כך לגיטימי, שאומרים, אוקיי, בוא נעשה מזנין, או מוצר כל כך שכיח, ואז מעדיפים לבוא לגוף כמו מניף, כי העוגה עצמה גודלת, ואני חושב שזה חלק מהעניין. עזבו את הצרכים, שבאמת בשוק המורכב הזה, היזמים הם צריכים יותר מימון, שזה באופן טבעי גם מגדיל את העוגה. אז פעם אחת העוגה גדלה, אני חושב, פעם שנייה המוניטין שלנו הוא חזק, שמייצר לנו דיל פלו מאוד מאוד חזק. ושתיים, כן, אנחנו גם נאלצים להוריד מחירים. מחירי המחירה שלנו ירדו, אנחנו בשביל להתמודד עם התחרות, כלומר, יזמים מוכנים שיהיה לנו סוג של פרמיה, אבל עם גבול מסוים. מוכנים לשלם לך, סתם דוגמה, 1%, 2%, אבל לא ישלמו 5% לצורך הדוגמה. ולכן אנחנו גם נאלצים להוריד את המחירים שלנו, על מנת להמשיך להתמודד בתחרות, אבל לאו דווקא זה משפיע על המרווח, או בטח לא all the way, משום שגם אנחנו נהנים מהפרוספריטי בענף האימון, גם עלינו, גופי האימון, זורקים במרכאות, או מעבירים לנו הצעות מימון בכסף יחסית יותר זול. אפשר לראות גם בדיווחים שיוצאנו לבורסה על הבנקים, שאנחנו מפחיתים משמעותית את עלויות המימון שלנו. אפשר לראות את זה גם בגיוס אג"ח האחרון שעשינו, שהיה במחיר מאוד מאוד נוח. זה בכלל לא אופייני רק למניף או ענף הנדל"ן, זה כל השוק, אנחנו רואים את הירידה בתשואות. כלומר, מצד אחד אנחנו מצליחים, נאלצים להוריד מחירים ליזמים על מנת להתמודד עם התחרות, מצד שני נהנים מהורדה בעלויות הגיוס, ובסופו של דבר אנחנו מצליחים להוריד את המחירים, מחירי הגיוס שלנו כמעט על כל המימון שלנו, על רוב רובו של המימון, והורדת המחירים היא רק על החלק המתחדש, או על החלק החדש בתיק, כלומר לא על כל התיק, ולכן לאו דווקא המרווח נפגע. נכון שבעוד כמה רבעונים זה אמור להתקזז, ואז זה יכול לפגוע במרווח, אבל כרגע זה לא קורה. בשורה התחתונה יש תחרות קשה בענף המימון, אבל התחרות הזאת היא פעם אחת פותרת בעיות למניף, ושתיים, לפעמים מבליטה את היכולות של מניף אולי ואת המוניטין שלה, ולכן אנחנו מצליחים עדיין להתמודד עם התחרות, מבלי להגדיל סיכונים, אבל כן עם הורדת מחירים, שלאו דווקא פוגעת במרווח. אם נדבר קצת על ענף, אם נחזור טיפה על ענף הנדל"ן ועל ההשפעות על מניף, אנחנו בהחלט רואים האטה בפרויקטים, כלומר, יש פרויקטים, לוקח להם יותר זמן. שוב, אני מדבר קטגורית, למרות שיש מקומות שזה לא עובד ככה, אבל בגדול, קצב הביצוע הוא משביע רצון, הפרויקטים מתקדמים בקצב טוב, קצב המחירות לא משביע רצון, כמו שאמרנו, מחירות יותר קשות, וזה גורם להתארכות של פרויקטים. ההשפעה על התארכות של פרויקטים היא, כמו שכולכם מנחשים, קיטון מעודפים.
יותר לשלם יותר הוצאות מימון, יותר להוציא לשיווק, יותר לשלם הוצאות מימון, ולכן אנחנו נמצאים בסיטואציה שבאמת אה, אה, יכולה להיות שחיקה בעודפים, וקיימת שחיקה בעודפים. הדבר הטוב הוא שלמעשה כל הפרויקטים כבר, או רוב רובם, אם לא כולם, צריך להיות זהיר בזה, כבר עשו את דוחות הפיקוח, כבר משקפים את העלייה בהוצאות המימון, כלומר גם את ההתארכות וגם את העלייה בהוצאות המימון, ועכשיו אולי כשהריבית יורדת, אז אולי יהיה שיפור, אבל אין ספק שהעודפים בדוחות קצת נשחקו, ואנחנו רואים את זה. יחד עם זאת, שזה גם יתרון, כמה שזה נשמע מצחיק, כי בסוף היזמים צריכים את מניף יותר, הם בנו על חילוץ עודפים בסיטואציה הרבה יותר מוקדמת, ועכשיו העודפים לא מחולצים. אז או שהם יבואו למניף על מנת לעשות עסקת חילוץ עודפים, וזה עסקאות שאנחנו עושים לא מעט, או בעסקאות שאנחנו כבר קיימים, אנחנו נהנים מזה שהפרויקטים מתארחים. מה זה נהנים? ועוד מעט אני אגע בנקודה הזאת, אם פרויקט נמצא ב-60% ביצוע ו-60% מחירות, והיה אמור להחזיר את הכסף היום, ואני ב-LTV לצורך הדוגמה מעודפים של 50 או 60%, אז אני בהחלט שמח שהפרויקט מתארך. אני לא משמח כי בסוף תמיד טוב שנפרע, אבל אנחנו בהחלט יכולים ליהנות מזה. משום שאנחנו נמצאים ב-LTV נוח, ואנחנו עוזרים ליזם, זה גם, אגב, צריך לדעת גם איך לעשות את זה. ואנחנו נהנים מההתארכות של התקופה של הפרויקטים. כל עוד ה-LTV נוח, זה נכון וטוב לנו. אם ה-LTV מתחיל להיות לא נוח, אנחנו פשוט מבקשים מהיזם לפרוע לנו, לתת לנו בטוחה נוספת. עוד מעט אני אגע על זה בפרק של התארכות ההסכמים, יש לנו שקף מיוחד על זה, ואני אתן דוגמאות להבין איך זה קורה, אבל בהחלט לאו דווקא הסיטואציה אותי, אם מנהלים אותה נכון, היא יכולה להפוך את מחיסרון ליתרון, ואני חושב שמניף הוכיחה את זה, שוק נמצא בסיטואציה של 2-3, אני חושב שמניף הוכיחה את זה, ואפשר לראות את זה בתוצאות שלנו. אם קצת נצלול קצת, אני באמת אין טעם לדבר על נדל"ן החברה, אין פה שום שינויים. המוצרים של מניב גם כן נגעתי בהם, השלמת הון ומימון עודפים, באחוזים של 50-70%, תלוי בסיטואציה וביזם. אנחנו לא עושים חוב בכיר, אנחנו לא עושים ליוויים. שוב, אני אומר את המילים האלה עבור אלה שפחות מכירים את מניף. אנחנו מתרכזים בפעילות מאוד מאוד ספציפית לאורך השנים, ואני חושב שזה מוכיח את עצמו. אני בכוונה מדלג תכף על השקף הזה, ורוצה לדבר על הערכות ההסכמים כחלק מהמודל העסקי של החברה, משום שאני יודע שיש שיח על העניין הזה, גם בתקשורת, גם ברשתות, ואני רוצה לתת קצת אינפורמציה על העניין הזה, וקצת לפתוח אור, איך בעצם הכלי הזה, בטח בתקופות מורכבות, כמו שאמרתי בענף הנדל"ן, הוא כלי שמשרת את מניף, גם בשביל לייצר רווחים וגם בשביל לנהל את הסיכון. אז בגדול, מניף, כשהיא מתקשרת עם היזם באמצעי, בהסכם מימון, בגדול המודל העסקי של מניף אומר שהכל בולט. אנחנו חושבים שלשלם ריבית דו-ספרתית שוטפת, זה לתת לבן אדם סירת גומי לעבור את הנהר, ואז לשחות אחריו ולחורר לו את הספינה. קשה מאוד לשלם תזרים שוטף. לכן כל העסקאות נבחנות פה מראש, החיתום נעשה בתוך מחשבה שהמימון יוחזר בולט בעוד כמה שנים, ואנחנו לוקחים בחשבון את כל תרחישי הניתוח רגישות שיכולים להיות, ומה היזם יכול לשלם, ומה הפרויקט יכול לשאת, ומה ההתפתחות הטבעית של הפרויקט. הואיל וזה כביכול על פניו הבסיס אמור להגדיל את הסיכון, כי בעצם החוב מתנפח, החוב גדל לאורך התקופה, ואנחנו מכניסים כל מיני קובננטים וכל מיני אלמנטים למודל החיתום שלנו ולמודל ניהול החוב, על מנת לנטר ולבקר את הסיכון הזה, על מנת שהוא לא יגדל. אז אנחנו עושים כל מיני לוחות זמנים, מתי יוציא החלטת ועדה, מתי יגיש את התוכנית לעירייה, מתי יוציא היתר בנייה, מתי יתחיל הליווי, איך הוא צריך למכור, כמה הוא צריך למכור וכן הלאה, כל מיני קובננטים. אבל אנחנו גם משתמשים בכלי אחד שהוא פחות נתון לפרשנות. כי החלטת ועדה, בן אדם יכול להגיד, אוקיי, העירייה יקבע אותי. לצורך העניין, גם בזה אגב אנחנו מאוד קשוחים על מנת להיות עם היד על הדופק, לאור העובדה הזאת. אבל יש איזשהו מועד אחד של גם אבל פרשנות, מתי צריך להחזיר את הכסף. אנחנו תמיד נוהגים, אנחנו יושבים מול יזם, מבינים שהפרויקט הוא ל5 שנים, אנחנו נעמיד לו את המימון, לצורך הדוגמה ל3 שנים או 3 שנים וחצי. למה? והיזמים שואלים אותנו, למה? אתה יודע שיקחתי לצורך הדוגמה 5 שנים. למה אתה מעמיד את זה ל3.5? אני אומר ליזם,
אחד, אם הפרויקט ירוץ טוב, אתה תוכל לפרוע לי, כי יהיו עודפים, אם הוא ירוץ טוב מאוד, הכוונה כמו בימים הטובים, ואם לא, בעוד 3.5 שנים, אני אסתכל על העסקה, אם הכל בסדר, אני אאריך לך את המימון. ואגב, ברוב המקרים זה מה שקורה. אז זה מאפשר לי את היכולת, בתום התקופה הזאת, לקחת את הפרויקט בצורה מאוד מאוד ברורה, ולעשות לו חיתום מחדש. ולכן הערכות הסכמים הם כלי ניהולי. אנחנו מראש, תבדילו, זה כלי משפטי ניהולי, זה לא המועד הצפוי של העסקה. כלומר, אם הייתי מעמיד את תקופת המימון החוזית, ההסכמית, בהתאם למועד של הפרויקט, אז הייתי מראש חותם איתו על הסכם מימון ל5 שנים. אנחנו יודעים מראש, כלומר, בהחלטות המימון בוועדות של מניף, רשום 5 שנים, אוקיי? אנחנו יודעים מראש שזה 5 שנים בדוגמה שלי. אבל בהסכם מול היזם, אנחנו בדוגמה שאני אתן שם, נשים 3.5 שנים, על מנת, בגלל שזה מאוד מאוד רחוק, והכל בולט, ובענף הנדל"ן יש הרבה תמורות, על מנת שנהיה בנקודה, שבה נוכל להסתכל על הנתונים של העסקה, להגיד, אוקיי, מתאים לנו. נכון שהפרויקט נמצא עכשיו ב-60 או 70% מכירות וביצוע, אבל ל-LTV נוח, נאריך את ההסכם בעוד שנה. לפעמים אנחנו מרגישים, לא בטוחים, מאריכים רק ב0.5 שנה. טוב, מרגישים שהמצב טוב, אבל לא יודעים אם אפשר עוד שנה, נאריך רק בעוד 0.5 שנה, ואז אגב תראו פעמיים את החידוש הסכמים הזה. שוב, כי זה אמצעי בקרה. ברוב רובם של המקרים, בהליך עסקים רגיל ונורמלי, מגיע לשולחננו, מסתכלים, מנתחים, ושולחים ליזם ארכה, בלי לדבר איתו אפילו. אגב, בגלל זה יש גם את הכלי הזה של 9 חודשים. הכלי של 9 חודשים נועד בדיוק למצבים שבהם הפרויקט אמור להסתיים, ואולי לא צריך לתת ארכה, או שאם נבקש לעשות ארכה, אז היזם גם יבוא בדרישות, כי הוא יודע שהסיטואציה בפרויקט טובה, אולי יגיד, שמעו, אנחנו כבר בסוף, תורידו לנו ריביות, אז לפעמים אנחנו לא רצים לפנות ליזמים. ואנחנו אומרים, אוקיי, תכף הוא פורע. זה רק מוכיח את הנקודה הזאת. עכשיו, תגידו לי, מה יקרה אם אתה תשב על עסקה ותחליט, אוקיי, הסיכון לא מתאים. אם הסיכון לא מתאים, אם ה-LTV נניח, בדוגמה שלי, אחרי 3.5 שנים מגיע ל-80%, אנחנו באים ליזם, אומרים לנו קצת לפני, תשמע, תכף נגמר מועד הסיום, אנחנו מוכנים להאריך לך את התקופה, אתה גם צריך את הארכה הזאת, אבל תפרע לנו. אתה לא יכול לפרוע לנו, תן לנו בטוחה נוספת. אין לך בטוחה נוספת? בוא נעשה הצלבה עם פרויקט אחר שיש לך. אם היזם לא יודע לתת לנו את הכלים האלה, על מנת שנרגיש בנוח, על מנת שהחיתום מחדש שעשינו יבוא לידי ביטוי, אז הוא עובר לנקודה הבאה שזה גבייה. אנחנו הוצאנו מכתב לפירעון מיידי, ומבקשים ממנו לפרוע את החוב, כלומר זהו כלי קלאסי של מניף על מנת לנהל סיכונים. אם נסתכל על שיעורי המימון מתוך התיק שהוערכו, אנחנו יכולים לראות שהכלי הזה הוא נע, 2023 הוא טיפה חריג, אבל הכלי הזה נע בין 20-30% בגדול לאורך התקופות, מתי 20, מתי 30%, שני דברים שיכולים להשפיע על האחוז הזה. אחד, הכלי הראשון זה בגרות התיק, ככל שהתיק יותר בוגר, אנחנו נראה אחוז יותר של הסכמים, אגב, יותר בוגר, בהגדרה זה פחות מסוכן, זאת אומרת, ברוב המקרים, כי הפרויקטים יותר בשלים, העודפים יותר ברורים. ככל שהתיק יותר בוגר, נראה אחוז יותר גבוה, ככל שהתיק יותר צעיר, כלומר הייתה צמיחה יותר מואצת, כמו נגיד שהייתנו ב-2023, אז האחוז הזה יקטן. זה אלמנט אחד, ואלמנט שני הוא גם סיטואציה בשוק. כלומר, אנחנו לא מנסים להגיד שהכל פיקס. ככל שהשוק יותר איטי במחירות, כמו שיש עכשיו, יהיו יותר הערכות הסכמים. האם זה רע למניף? לא בטוח. כמו שאמרתי, בחלק גדול מהמקרים זה אפילו טוב למניף. כי אנחנו מנתחים את העסקה, ואם אנחנו מרגישים בנוח בסיכון שלה, אנחנו שמחים להעמיד אותה. אתן לכם דוגמה קלאסית, לפני שבוע הגיע למניף יזם, שהמחירות איטיות. הפרויקט נמצא בשני הפרויקטים בין 50-60% מחירות, בין 60-70% ביצוע, והמחירות איטיות, ויש לו קצת גידולים תקציביים, והוא כבר בנה על העודפים האלו. בא אליי אותו יזם כביכול עם פרויקט בעייתי, כביכול, אבל הוא לא בעייתי, כי יש לו שם עודפים של מעל 100 מיליון שקל, עם פרויקטים 60-70% מחירות, ויש מחירות יותר איטיות. ואני שמחתי לתת לו הצעה עסקית, לממן לו את העסקה. כלומר, נתנו לו הצעה למימון, אני יודע, שתהיה דקה נקום. אנחנו שמחנו לתת לו הצעה עסקית, ואנחנו סגרנו אותו עסקה, שבמסגרתה נממן לו 30 מיליון שקל, מתוך עודפים של בין 80 ל-100 מיליון שקל, וזו דוגמה קלאסית, וגם הריבית היא טובה, כי זה פרויקטים עם סיכון יותר נמוך. אותו דבר, אם היזם היה כבר אצלי, ועדיין היה באחוזים האלו, אותו דבר,
היינו שמחים להאריך את תקופת האימון אם ה-LTV הוא נוח והיזם הוא טוב. ולכן, חלק גדול מהערכות הסכמים האלה זה בכלל עסקאות שאנחנו, אם הם היו באים אלינו עכשיו, היינו שמחים לממן אותם לאור הסיכון. אז בטח ובטח שאנחנו כבר בעסקה, נשמח להעריך אותה. ואם אנחנו לא שמחים, כמו שאמרתי, אנחנו פועלים ועושים. כלומר, אם אנחנו רואים פה גידול ל-32% בשנת 2025, חלק מזה גידול טבעי, התיק הפך להיות בוגר יותר וטוב יותר, ולכן היינו מצפים לראות עלייה באחוזים. אבל חלק מזה זה בגלל הסיטואציה בשוק שמובילה להתארכות הסכמים, ושוב אני אומר, ברוב המקרים זה טוב לנו, ואם זה לא טוב לנו, אנחנו עושים שזה יהיה טוב לנו. ואם אין ברירה, פועלים לגבייה. אני חושב שהמספרים האלה מדברים בעד עצמם. על מנת לחזק את העניין הזה, בואו ניתן כמה דוגמאות לאותם מערכות הסכמים. אגב, גם בהיבט הזה צריך להגיד, בשנת 2025 גבינו כמעט מיליארד שקל, אוקיי? התיק עובד, הכספים נכנסים. חלק גדול מאותם גבייה זה הסכמים שהורחו בעבר. שוב, כי באופן טבעי הסכם טוב אמור להיות מוערך על הנייר. אם ניתן כמה דוגמאות לאותם מיליארד ומשהו שקלים שהערכנו במהלך השנה, אז רק שתבינו במה מדובר. אז לצורך הדוגמה יש לנו פרויקט עם יזם איפשהו בצפון, קרקע שאנחנו בשעבוד ראשון, לא משנה, עושה שם שינוי תב"ע וכן הלאה, הפרויקט הבשיל, ואנחנו מראש נתנו לו את המימון לתקופה קצובה, כי רצינו לעקוב אחרי ההתקדמות בתב"ע ורצינו להיות עם יד על הדופק, גם לקחנו שם ביטחונות עם הצלבה לפרויקטים אחרים, לפרויקטים שבהם יש עודפים בשלים, אז רצינו להיות עם יד על הדופק, שאם לא נהיה מרוצים להתקדמות בתב"ע, נוכל לקחת את העודפים במקומות אחרים, כי הפרויקטים האחרים בשלים. שתבינו, העסקה הזאת, הערכנו אותה בשנת 2025, זה בערך 200 מיליון שקל, אני בגדול, לא נכנס למספרים מדויקים, מתוך אותה עוגה שהוערכה. LTV של שעבוד ראשון, ב-LTV של לדעתי 60 או 70%, סיכון בנקאי לכל דבר שאנחנו בכוונה מעריכים להיות עם עליות היד על הדופק. האם זה רע? זה מעולה, זה אחד הדברים הטובים בתיק של מניף. אני מדבר על LTV של 60-70% ביחס לקרקע בשעבוד ראשון, בלי הצלבות מהפרויקטים האחרים שיש לנו עם אותו יזם בעודפים. והראיה לזה, אנחנו יודעים שברבעון הקרוב, על פניו, לא על פניו, זה מה שאמור להיות, שוב, עד שזה לא קורה, זה לא קורה, בנק גדול ומוביל בישראל הולך להעמיד לו מימון בשעבוד ראשון שהולך לפרוע את מניף. כלומר, לא רק שזה לא מעיד על בעיה, זה מראה עד כמה הערכות האלה, המודל של מניף עובד והבקרה עובדת, ועד כמה בחירת הסיכונים היא נכונה, שבסופו של דבר, כשהפרויקט הזה, אחרי כל הערכות האלו, מי מחליף אותנו? בנק שנותן מימון בשעבוד ראשון. אז זו דוגמה קלאסית, למה מרכיב את אותם מיליארד ומשהו שקלים, 200 מיליון שקל כמעט מתוכם, זה רק זה. עוד דוגמה, יזם בפרויקט בירושלים, זה 200 מיליון שקל, כמעט 180 מיליון שקל מתוכם, אוקיי? ערכה. עם יזם בפרויקט בירושלים ובעוד מקום, שהערכנו לו את תקופת המימון. למה? כי הוא עשה שם שינוי משמעותי, נקרא לזה ברישום הקרקע, זה קרקע שהמינהל היה צריך לשלם סכומים מאוד מאוד גדולים, הגדלנו לו את סכום המימון, כלומר הפרויקט התקדם, הושבח, ה-LTV שם מאוד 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 נמוך, שתבינו זה LTV של פחות מ-50%, העמדנו לעוד מימון על מנת לשלם למינהל את הדמי איזון האלה, את דמי פיתוח, והערכנו לתקופת המימון, כי זה מייצר ודאות וזה נותן לנו עוד משהו. הנה כבר נגענו ב-300-400 מיליון שקל מהערכות, שני הסכמים שהסיכון בהם מאוד מאוד נמוך ואנחנו שמחים להערכות, והתקופת מימון הייתה קצובה מראש, על מנת לוודא שבאמת הדברים האלה קורים. עוד דוגמה, פרויקט שנמצא ב-90% ביצוע ו-100% מחירות, זה כמעט 70 מיליון שקל, עם LTV של יחסית נמוך, שוב, אני אומר, 100% מחירות, 90% ביצוע, כמעט 70 מיליון שקל עם LTV נוח, יחס למצב הפרויקט, שמחנו מאוד להעריך את זה, אגב, עם גם יזם שהוא סופר טוב, שמחנו מאוד להעריך את המימון הזה, הנה עוד 100 מיליון שקלים, אני יכול להמשיך ולתת עוד דוגמאות, לפה ולשם, נכון, יש שם ערכות, אני לא עכשיו אומר שהכל פיקס מתוך אותם מיליארד ומשהו שקלים, שבאמת היינו צריכים קצת יותר לחשוב, קצת לעבוד בדרישות ליזמים, קצת להבין את הסיכון, קצת לחפור לעומק, זה לא walk in the park כמו הדוגמאות האלה שנתתי, אבל חלק גדול מהערכות האלו הם בהליך עסקים טבעי, או שהם walk in the park, חלק מהם צריך להשקיע מחשבה אולי וכאלה דברים מהיזם, וחלק מהם, ומה שלא קורה אנחנו מעבירים לגבייה. שוב, אני יכול לתת דוגמאות, אבל עוד מעט תהיה אזעקה.
בשורה התחתונה מה שאני מנסה להגיד, השיח הזה על אותם הערכות הסכמים הוא שיח שהוא לא מבין את מניף. הערכות הסכמים הוא כלי ניהולי שמראש אנחנו יודעים שההסכמים האלה הגיעו לערכות, מראש אנחנו יודעים שזה הולך לקרות. ואנחנו שמחים שזה קורה, וזה ברוב המקרים מאפשר לנו לייצר עוד דברים. אגב, לפעמים אנחנו מעריכים, ואומרים ליזם תביא עוד עסקה, זה גם מאפשר לנו פיתוח עסקי, גם לזה יש דוגמאות. חשוב להבין את זה, חשוב להבין שהסיכון של מניף לא נמצא שם. להפך, אני יכול להגיד ברמה העקרונית, שבעסקאות האלה שנמצאים בערכות, הסיכון הממוצע יותר נמוך מהסיכון הממוצע בתיק של מניף. כי בתיק הממוצע של מניף יש פרויקטים אולי שעוד לא הגיעו למועד החיתום מחדש, ועוד לא יכלנו לבוא ליזם ולנסות טיפה, לעשות איתו איזשהו מהלך על מנת לשייף את העסקה ולהתאים אותה יותר למה שאנחנו מצפים לראות. ולכן ברמת העיקרון אני אומר קטגורית, הסיכון באותן עסקאות שמוערכות, הסיכון הממוצע, אני יכול להגיד להם ברמת העיקרון יותר נמוך. אגב, בשביל שלא תחשבו שאני אומר שהכל טוב, יש סיכונים בתיק של מניף. מניף פועלת בסגמנט סיכון יותר גבוה מהממוצע, בבסיס. אנחנו שעבוד שני, אנחנו אימון עודפים, אנחנו לא חוב בכיר, שאצלנו סיכונים יותר גבוהים. איפה הסיכונים האלה? במניף יש תיק שמעיר על שיש בדוחות ביאור שמסביר על הפרויקטים בהם עלה הסיכון לפי התקן. חלק מהדברים הסיכון עלה לפי התקן, וזה לא באמת סיכון כמו כ-LTV נוח, וסתם בגלל שנתתי דוגמה, עכשיו הפרויקט שהיה סכסוך בחברה משפחתית, הם מינו כונס בהסכמה למכור את הקרקע, החוב לבנק זה 8 מיליון שקל, החוב למניף זה 8 מיליון שקל, והקרקע, לפי הערכת שווי והצעות יתקבלו 30 ומשהו מיליון, כלומר אפשר לפרוע את הקרקע כמה פעמים עבור מניף, אבל זה עדיין מסווג שם. אבל חלק גדול מאותם פרויקטים, אגב זה משהו כמו 400 מיליון שקל, 400 משהו מיליון שקל, זה דברים אמיתיים שהסיכון בהם עלה, לא התארך בהם ההסכם, והם לא מפורטים באותם פרויקטים בעייתיים. יש פרויקטים, זה 8 פרויקטים בעייתיים שמפורטים עם הצלבות. אגב, אין הבדל מבחינתנו ברמה העסקית, זאת החשבונאית, סליחה שאני קופץ מדבר לדבר, הפרויקטים שמפורטים, מפורט הסיכון לגביהם, אין הבדל מבחינתם, המיון בין שלושת תתי הדברים בביאור 16 ב' בדוחות, זה רק דברים בעיניי יותר סמנטיים חשבוניים, מבחינתנו אנחנו מתייחסים לאותו דבר, זה פרויקטים בעייתיים, שאנחנו מוצאים עליהם הפרשות ספציפיות, ואנחנו או בתהליך משפטי כזה או אחר, או על סף תהליך משפטי, או עמוק בתהליך משפטי. אז בגדול, הסיכון במניף נמצא באותם פרויקטים, לא בפרויקטים שהורחו בהם הסכמים, לא בפרויקטים, באותם פרויקטים שמפורטים, כי שם כבר כל הסיכון בפנים ועשינו הפרשות, ואגב, יש יותר סיכוי לריקאברי שם מאשר להפרשות נוספות. מה זה סיכון? אנחנו יכולים לראות את זה כבר בדוחות האלה, שרוב הפרויקטים, תראו במלל שאמרנו, רוב הפרויקטים התקדמו מאוד בניהול המשבר שם, יש שיטות סופיות, בחלק עשינו קצת ריקאברי, חלק צפוי ריקאברי, שם לא הסיכונים. הסיכון הוא באותו ביאור שבא ואומר, בערך 400 מיליון שקל שאומר, פה הסיכון עלה. שוב אמרתי, חלק זה לא אמיתי, אבל חלק זה סיכונים אמיתיים. לקוחות שאנחנו עוקבים אחריהם ביתר סט, כלומר במעקב צמוד, ברמה שבועית. חלק מהפרויקטים האלו הם פרויקטים, חלק מהפרויקטים הם פרויקטים עם לקוחות גדולים, חלק עם לקוחות קטנים, חלק בשלים, חלק קרקעות. שם נמצא הסיכון, ושם יכולים להיות גם הפתעות, ושם יכולים להיות פרויקטים בעייתיים. אגב, היו שם הרבה פרויקטים שהיו שם ויצאו משם, כי היזם קידם את הפרויקטים וסידר את זה, זה לא אומר שבטוח יש בעיה, אבל שם יש הרבה יותר סיכון, שם הסיכון הממוצע הרבה יותר גבוה, מאשר הסיכון הממוצע בתיק של מניב, ובפרויקטים שהורחב בהם ההסכם, הסיכון יותר נמוך מהסיכון הממוצע של מניב. השקף הזה מדבר על הביזור, בעצם אנחנו מנסים להראות פה שאנחנו ממשיכים לשמור על פיזור מאוד מאוד רחב, 213 פרויקטים, חשיפה ממוצעת 11 מיליון שקל, אנחנו מנסים לשמור על פיזור רחב של העסקאות. אם מסתכלים על התוצאות, אם נדבר עוד פעם על התוצאות, אחרי שדיברנו עליהם באופן כללי בהתחלה, ודיברנו על מצב השוק, הנדל"ן ושוק המימון, ודיברנו על ערכות הסכמים, שזה נושא שאני יודע מעניין את כולם, אז אפשר לראות את הצמיחה העקבית בהכנסות, חלק מזה בגלל העלייה בפריים, אבל חלק גדול בגלל התוצאות העסקיות והצמיחה בתיק. אפשר לראות שלצד הצמיחה בהכנסות ובגודל התיק, יש צמיחה גם בכמות הפרויקטים, אפשר לראות קורלציה מלאה, מה שמראה על תיק בריא,
כמו שאמרתי, כמעט מיליארד שקל נפרעו שנה שעברה. מיליארד שקל האלה אמורים לייצג את התיק שלפני 4 שנים, איפשהו פה. כלומר, בין מיליארד, נגיד לפני זה, אני זוכר את קצב הצמיחה, בשנת 2021, היה לנו תיק של בערך מיליארד שקל, ואנחנו יכולים לראות ש 4 שנים קדימה, פחות או יותר גבינו את התיק הזה. בגדול, שוב, ברור שזה לא אחד לאחד, ברור שיש פרויקטים יותר צעירים ויותר ישנים, יש דברים שנשארו, דברים שהתקדמו, ביצענו ארכות, אבל אפשר לראות שיש קורלציה בין המספרים. קשה מאוד לחזות מה תהיה הגבייה המניב, ואני חייב להגיד לכם, קשה מאוד מאוד מאוד. יש פרויקטים שאנחנו מסרגים אותם בזמן קצר, כי אנחנו בטוחים שהם ייפרעו, ובסוף בא היזם ומבקש ארכה, ואנחנו שמחים לתת הארכה. חושבים שהם ייפרעו כי נגמר הזמן, ואנחנו חושבים שהיזם יפרע אותנו. והפוך, יש פרויקטים שאנחנו חושבים לזמן ארוך, והיזם עושה הנפקה ופורע אותנו בזמן הקצר. מאוד מאוד קשה לחזות את זה, מספיק שיש שיפטינג בין רבעון לרבעון. אבל אנחנו באמת מנסים לעשות את זה, אבל מה שחשוב שהנתונים בפועל פחות או יותר מתכתבים, ואנחנו, לשאלתכם, מצפים בשנה הקרובה לגבות יותר ממיליארד שקל. כי אם היה לנו מיליארד שקל פה, וגבינו אותם, אז אם בשנת 2022, התיק הממוצע היה מיליארד וחצי, שוב, זה כולל האחוזים החתומים, הכסף בפועל הוא באזור, נגיד, פה היה באזור מיליארד וחצי, מצפים לגבות השנה בין מיליארד למיליארד וחצי. שוב, אם היו הפתעות, אבל שוב, קשה מאוד לחזות את זה. אז באמת, אנחנו רואים פה את הצמיחה בהון של מניף, שהוא גם כן מנסה לאזן בין חלוקת דיבידנד לבין ניצול הזדמנויות. באמת, ברבעון הזה חילקנו 96 מיליון שקל דיבידנד, אנחנו נחלק, לא חילקנו, הכרזנו על חלוקה, שזה שוב, אני חושב שזה מעיד על חוסנה של החברה ועל ההצלחה שלה, כי מי שיושב פה בבורד, אני חושב, זה אנשים רציניים, אנשים בעלי המון המון ניסיון, והם רואים את ההצלחה של החברה ומאשרים את חלוקת הדיבידנד. גם אנחנו ממליצים, וגם זה עומד בכל המבחנים, וגם דירקטורים מאשרים, אחרי שבאמת רואים את המצב של החברה לאשורו, לרבות דברים שמאחורי הקלעים קורים. אני חושב שזה גם סוג של אינדיקציה. לצורך העניין, אחרי המלחמה הפסקנו את חלוקת הדיבידנד, כי אמרנו, אוקיי, בואו נראה מה קורה עם הסיכונים, ולאן השוק הולך. לגבי תמיכה עתידית, אז באמת יש 0.5 מיליארד שקל חוזים חתומים ל-31 לדצמבר, ואם נסתכל על יום אישור הדוחות הכספיים, אז זה הגיע כבר ל-625 מיליון שקלים. כלומר, המשכנו לחתום חוזים גם במהלך החודש וחצי של הרבעון הראשונים, ממשיכים לעשות עסקאות. בואו נדבר קצת על הרווחיות של החברה. אז אני חושב יש פה מספרים שמעידים בעד עצמם. בואו נראה את קצב הצמיחה. אנחנו רואים שאם ניקח את השנה האחרונה, אז מהתקופה שהסתיימה ב-31 למרץ, הרווחנו ב-42.6 מיליון שקל רווח פיננסי, זה גדל ל-44 מיליון שקלים, זה גדל ל-47.7 או 8, כלומר רואים צמיחה עקבית ותמידית, וברבעון הזה הייתה לנו קפיצה מעל 55 מיליון שקלים. ממה נובעת הצמיחה הזאת? אז זה נובע מכמה דברים. הדבר הראשון הוא צמיחה טבעית. התיק גדל, צריכים להוזיל חלק מהעלויות. כשהתיק גדל, אז זה באמת על חשבון הרווח השולי, ולכן חלק מהצמיחה הזאת נובע מצמיחה אמיתית וטובה של החברה. חלק אחר נובע מהסיפור של הפרויקט ברמת גן. זוכרים את אותו פרויקט שהטריד את כולכם ואת כולנו, וחשבנו שאולי יהיו הפסדים, למרות שאמרנו תמיד שלא יהיו הפסדים, אלא שיש הפרשות שקיימות, ולא אמור להיות משהו דרמטי מעבר לזה. אז באמת הפרויקט הזה רובו גדול נפרע. לפרויקט כזה גדול שנמצא בפרויקטים ממעקב בשלוש משמעויות. אחד, פוטנציאל להפסדים עתידיים, למרות שתמיד הבהרנו שאנחנו לא צופים דבר כזה. הדבר השני הוא בעצם הוצאות הדימום שלנו, כי את הכסף אנחנו מגייסים ממקור אחר, וכסף שמגויס עולה לנו כסף. הדבר השלישי הוא ההכנסות שאנחנו רושמים או לא רושמים. אז בסיפור הזה של הפרויקט ברמת גן, ברגע שהוא נפרע, קודם כל החשש להפסדים כבדים פוגג. אני חושב שגם התיק הזה הוא תיק שאנחנו מאוד מאוד גאים בו, כי הוא הראה איך אנחנו מודדים משבר בצורה אקטיבית ויצירתית, ויודעים לייצר מוניטין ויכולות. אגב, זה מביא לנו המון עסקאות למהלכים שעשינו שם, כי באמת הראינו איך אנחנו יודעים לעמוד מאחורי יזמים ולעשות דברים, והבנקים רואים את זה, וזה נהדר.
אז פעם אחת שנפתר הסיפור הזה של הפרויקט ברמת גן, או שחלק מהותו נפרע, החשש הגדול התפוגג. אבל יש עוד שני אלמנטים, שזה ההכנסות וההוצאות. ברבעון הזה כבר אנחנו רואים חיסכון בהוצאות. הפסקנו לדמם, זה שווה כמה מיליונים ברבעון. 250 מיליון שקל שנפרעים כמו שרשמנו בדוחות. סליחה רגע. 250 מיליון שקל שנפרעים, יש לזה משמעות מאוד מאוד כבדה. מבחינת הדימום והתרומה לרווח, זה היה כמו משקולת ששחקה אותנו בכמה רבעונים, ברבעונים האחרונים. לגבי הקטע של ההכנסות והריקאברית, זה עדיין לא עשינו ברבעון הזה. אם נצליח לעשות את זה בעתיד, זה ייתן עוד איזשהו בוסט. והדבר השלישי שתרם לקפיצה ברווח, חוץ מהגידול הטבעי והרווח הטוב, חוץ מהורדת המשקולות האלו, הוא, בכל רבעון יש לנו דברים חד פעמיים לחיוב ולשלילה. ברבעון הזה היו לא מעט דברים חד פעמיים, כל מיני פרויקטים שהגיעו לסיום או קיקרים שיכולנו לרשום אותם. ופעם שנייה, קיטון בהכנסות או הפרשה שעשינו של כמעט 3 מיליון שקל בו אחד מהפרויקטים הבעייתיים, שמשפיעים על הכיוון השני. הנטו ברבעון הזה היה כמה מיליונים, לא הרבה, אבל 2 או 3 מיליונים אם אני זוכר נכון. זה נתן עוד איזשהו, מה שנקרא, עוד איזשהו חותמת, עוד איזשהו כתם לגידול ברווחיות, ולכן אני אומר, יש גידול מאוד מאוד גדול ברווחיות, חלק גדול ממנו דבר שאמור להיות גם ברבעונים הבאים, חלק ממנו לא אמור להיות ברבעונים הבאים, אז הציפייה היא שבאמת אנחנו מפנים קדימה, נמשיך באותו קצב, אבל אולי טיפה יותר קטן, כי פה היה גם איזשהו רווח חד פעמי, אלא אם כן ברבעון הבא גם יהיה, אני לא יודע. קשה מאוד לחזות, אבל מה שאני מנסה להגיד בשורה התחתונה, אמרתי את זה ביותר מדי מילים, שהגידול הזה ברווח הוא לא חד פעמי. קודם כל זו מגמה, כמו שאתם רואים, ודבר שני, המגמה הזאת התחזקה ברבעון האחרון, ואנחנו מאמינים ומקווים שזה מה שיהיה, גם אם זה לא יהיה בקפיצות כאלה. אחרי שאמרתי הרבה דברים טובים, בואו נדבר על סיכונים. אז התחלתי להגיד שהתוצאות האלה הן טובות, והתזרים הוא חזק, והגבייה היא טובה, והפעילות, התיק עובד, ועובד טוב. יש פרויקטים שנגמרים, יש פרויקטים חדשים שיוצאים, ואנחנו רואים את זה בשורה התחתונה ברווחיות, אבל אני עדיין חוזר ואומר, מניף פועלת בסביבה, בגדול, תמיד בסגמנט יותר מסוכן, בענף הנדל"ן, בענף הנדל"ן היום יש סיכונים שקיימים. אנחנו מנסים לרתום את הסיכונים האלו לטובת הזדמנויות עסקיות, ואנחנו מצליחים נורא בהתבסס על הניסיון שלנו, בהבנה מה היזמים צריכים ואיך אנחנו יכולים לעזור להם וליהנות מזה, אבל עדיין יש סיכונים וצריך להגיד את זה. ובהקשר הזה אמרתי שיש לנו ביאור שמתאר כ-420 מיליון שקל, אם אני לא טועה, שנמצאים בסיכון יותר גבוה, וזה דברים שיכולים להתגלגל גם לפרויקטים בעייתיים, וגם להשפיע על התוצאות בעתיד, לא לעולם חוסן, אנחנו צריכים להגיד את זה. החדשות הטובות הוא שברבעונים הקודמים היו כמה פרויקטים שהיו שם, וברבעון הזה הם יצאו משם, או שהם נפרעו, או שהיזם עשה פעולות להקטנת הסיכון, או החזיר את הפרויקטים מן התלם. מרבית הפרויקטים שמגיעים לשם לא מגיעים לבעיה, אבל שם נמצאים הסיכונים האמיתיים. לא בפרויקטים שמפורטים כבר מבעיה וכל הרע כבר בפנים, לא בהערכות הסכמים ששם לא רק שהסיכון יותר גדול, הוא אפילו יותר נמוך, אלא באותו סגמנט, ולא לעולם חוסן. זה יכול להשפיע על התוצאות, זה יכול להיות פתאום רבעון יותר חלש, או רבעון יותר חזק, כמו שהרבעון הזה היה רבעון חזק במיוחד, יכולים גם רבעונים חלשים יותר. אני לא חושב שזה יקרה, אנחנו עושים הכל שזה לא יקרה, אבל צריך להבין שיש גם את הסיכונים האלה, לא הכל דבש, והתוצאות הטובות זה כיף ליהנות מהם, אבל צריך לזכור שתמיד יש סיכונים, ותמיד צריך להמשיך לעבוד קשה, על מנת להמשיך את אותו קצב של רווחיות ותזרים. אם נחזור עוד טיפה למספרים, אז באמת אנחנו רואים את הגידול ברווח הפיננסי הרבעוני. אני מאוד מאוד גאה במגמה הזאת, אני חושב שזה מעיד על היכולות של החברה. אנחנו רואים שזה עקבי, שימו לב, הגידול הזה הוא עקבי, החברה מגדילה את הרווח שלה באופן עקבי לאורך שנים, מרבעון לרבעון. יש רבעונים טיפה יותר, יש רבעונים טיפה פחות, יש רבעונים שאולי גם יכול טיפה לקטון, אולי ברבעון הבא הם לא יהיו חד פעמיים ויהיו אולי חד פעמים שליליים, אז אולי הקצב יקטן מאוד, אבל זה לא משנה. מה שמשנה מגמה, מה שמשנה זה שהתשואה להון בשנה שעברה עמדה על 34%, אותם 189 מיליון שקל רווח פיננסי, חלקי ההון שלנו בתחילת שנה, הגענו לכמעט 34% תשואה להון. שוב, אני לא יכול להבטיח שזה יהיה בעתיד, להפך, סביר להניח שזה ירד בעתיד, כי זה באמת רווחיות חריגה. הפריים יורד, זה יכול להשפיע קצת על הרווחיות, יש סיכונים שיכולים להשפיע, זה הדאונסייד. באפסייד, אם נמשיך לצמוח ונמשיך
לשמור בגדול על מרווחים, ונכניס את השיתוף פעולה עם כלל, אולי זה אפילו יגדל התשואה על ההון. אבל המקמה ברורה, תמיד אני אוהב להגיד, כשהנפקנו את החברה, שאלו אם נגיע לתשואה על ההון של 15%, אמרתי ננסה. אז אני חושב שבינתיים אנחנו מצליחים יפה מאוד. זהו, למאזן אין מה לדבר, סדרות האג"ח, באמת, אני חושב שזה דברים שמעניין אותו יוכל להיכנס לנתונים, אבל גם תשואות האג"ח שלנו, אני חושב, זה נכון שזה ירד לכל השוק, אבל זה גם מעיד על העוצמות של מניב, כי אם לא היה לה עוצמות ולא היו מעריכים את מניב ואת התוצאות, אני חושב שזה היה מתבטא גם באג"ח, אבל עזבו את האג"ח, הבנקים שלנו מאוד אוהבים את מניב, מגדילים את היקפי האימון, מקטינים את התשואות, זה שוב, והם מכירים את התיק של מניף על בוריו ברמת הפרויקט והבורג, אני חושב שאיך שהבנקים נוהגים מניף, גם מעיד על העוצמות של החברה. אם נדבר קצת קדימה על פוטנציאל הצמיחה, אז למניף אין בעיה תזרימית, יש לה יכולת לגייס כספים בביצועות מאוד מאוד טובות. החסם העיקרי שלה זה ההון העצמי, אנחנו רוצים לשמור על ההון העצמי למאזן ברמה סבירה, ולצורך מיצוי פוטנציאל הצמיחה מעבר להון העצמי, יש לנו כ-700 מיליון שקל הון עצמי, 2.5 מימון בנקאי, 800 אג"ח, לא כולל הסדרה החדשה, הגדילה את ה-800 בעוד הגענו לכמעט מיליארד שקל, כי זה היה בינואר. באמת יש לנו שיתופי פעולה עם מוסדיים, 200 מיליון שקל מגופים מוסדיים אחרים, אגב, זה נפרד במהלך הרבעון הראשון, אנחנו פרענו חלק ממקורותינו כי זה עומד על סף פירעון, כמו לדוגמה הקרקע בצפון, אחרי שהבנו שהבנק הולך לפרוע, אז גם את זה פרענו, ובשביל למצות את הפוטנציאל אנחנו פונים לשיתופי פעולה עם המוסדיים, ובאמת עשינו מיזם מכלל של 0.5 מיליארד שקל, ממנו כ-400 מיליון שקל כבר מומשו, בתוך 2 רבעונים, כלומר, אם אנחנו יכולים לראות את זה פה, כלל העמידו כ-235, והחלק שלהם במיזם הוא 60%, מה שמאפשר לנו להגדיל את התשואה על ההון ולממש את פוטנציאל הצמיחה מעבר למגבלות ההון שלנו, גם להוריד סיכונים בכלל. השיתוף פעולה עם המוסדיים הזה, הוא גם מאפשר צמיחה מעבר לפוטנציאל ההון, גם פיזור סיכונים, גם גידול התשואה על ההון, גם יכולת לקחת עסקאות נוספות גדולות, לאו דווקא מול כלל, אלא באופן כללי, אבל גם מול כלל, זה מאפשר למניף לעשות דברים בצורה באמת יותר טובה, זה כלי אסטרטגי מדרגה ראשונה. אני מניח שכלל מרוצים לשיתוף פעולה, אני יודע שיש גופים נוספים שהיו שמחים לעשות לנו את הפעילות הזאת, אנחנו כרגע שומרים אמונים לכלל, כל עוד כלל יודעים, מרוצים מהפעילות וגם יודעים לשמור על תנאי השוק, כלומר, לעשות התאמה במחסניות הבאות לתנאי השוק, אנחנו נרצה להמשיך לשתף פעולה עם כלל, זה גוף שהולך איתנו דרך ארוכה, אנחנו מאוד מרוצים לשתף פעולה איתו, הוא בנה את הווירקל הזה, את התשתית הזאת ביחד איתנו, ומגיע להם שנשמור עליהם אמונים ונמשיך איתם קדימה, אבל זה גם עובד יפה, ובשיתוף פעולה, אני פה יש קצת פירוט על שיתופי פעולה עם התאגידים הפיננסיים, מה קורה, איך זה עובד עם כלל, אני מניח שכולכם מכירים את זה. בשיתוף פעולה, אנחנו באמת, לאורך טווח, רוצים להמשיך ולצמוח בפעילות המסורתית, אם יהיו תחומים נלווים שאני חושב שהם טובים, כמו שחשבנו בעבר, נבחן אותם, וכמו שחשבנו בעבר, אחרי שבחנו אותם ורצינו לעשות זה כמו תשתית שהבנו שזה לא זה. אז אנחנו לא נעשה עסקאות בכוח, או לא נעשה פעילויות בכוח, רוצים להמשיך ולצמוח בזהירות, בטח בתקופות כאלה, למצות פוטנציאל התמיכה באמצעות השיתוף פעולה עם הגורמים, התאגידים הפיננסיים, בדוגמתנו כלל. ולסיכום, אם אני צריך לדבר על מניף בשקף אחד, זה השקף. צריך לזכור, מניף פועלת בסופו של דבר בשוק הנדל"ן, שהוא שוק סולידי וצומח. בתוך הסגמנט הזה של השוק אנחנו פה עושים משהו מאוד מאוד ספציפי, יזמות בעיקר למגורים, לא פעילויות תחומים אחרים כמהות, ובטח לא ערבויות ביצוע או תחום הביצוע, אני לא יודע דברים אחרים. מימון יזמים בענף הנדל"ן ותמיד עם נדל"ן, ותמיד עם ביטחונות. צברנו ניסיון מאוד מאוד עשיר של 27 שנים, עבדנו בשוק עולה, שוק יורד, משברים, עשינו הכל. כל זה מוביל למוניטין מאוד מאוד גבוה, ושיתוף פעולה עם המערכת הבנקאית, גם בצד של הפרויקטים, אבל גם כמממנים של מניף וגם עם שוק ההון. וכל זה, ביחד עם זה, זהות בעלי השליטה פה, בממשל התאגידי שיש פה, מביא לנו באמת, והתוצאות שלנו שגם מעידים על העוצמות האלו, אבל גם מחזקות את המוניטין שלנו,
הצלחנו לעשות תשואה דו-ספרתית עם דיפולט יחסית נמוך לאורך 27 שנים, זה לא 12 שנים, זה קצת יותר, אבל לא משנה, יש פה טעות שצריך לתקן לשקף הבא, באמת הם מביאים את מניף לתוצאות האלו, התוצאות הנהדרות האלו, ואנחנו מאמינים ועושים הכל וחושבים שאנחנו נמשיך להראות תוצאות טובות. אני לא יכול להבטיח את זה, לא לעולם חוסן, אנחנו בסוף חיים במדינת ישראל. הוובינר הזה רק הופסק פעמיים בגלל טילים בליסטים שניסו לירות עלינו, אבל בשורה התחתונה אני חושב שהשילוב של הידע והמוניטין שלנו והניסיון שלנו והיכולות שלנו והתוצאות והתשתית שבנינו ימשיכו להוביל, וגם הסיטואציה בשוק, בענף, ימשיכו להוביל לתוצאות טובות. אני מקווה, ואם לא יהיו הפתעות זה מה שיקרה, אז בואו נחזיק אצבעות. נהנה מההצלחה ומהפוטנציאל ומהתזרים שאנחנו עושים. נזכור שיש סיכונים ויכולים להיות הפתעות גם רעות, כי אנחנו פועלים בסגמנט מסוכן ובשוק מורכב, אבל הוכחנו שאנחנו יודעים לעשות את זה, ואני מקווה שנמשיך להוכיח את זה. זהו, נעבור לשאלות. כן, תודה מאור, ולא מעט נשארו, אז תודה לכל מי שנשאר ושרד איתנו את הוובינר. אני מזכירה שמי שרוצה יכול לשלוח פה שאלות בזום. שאלה ראשונה, ממה נובע הירידה בחובות בסיכון ברבעון מ-305 מיליון ברבעון הקודם ל-272 מיליון ברבעון הנוכחי? אני לא חושב שיש באמת ירידה, יש אפילו עלייה קלה, אבל הפרויקטים בסיכון, כמו שאמרנו, הם פרויקטים, אני חושב שהם מסתכלים על זה ללא קרן וריבית. אני לא בטוח שיש ירידה, אני חושב שיש יציבות, אבל זה נכון שיש פרויקטים שיצאו מהפול הזה, ויש פרויקטים חדשים שנכנסו. זה בדיוק העניין, אנחנו כל הזמן נמצאים במעקב אחרי הפרויקטים האלו, שהם נהנים במרכאות ממעקב הרבה יותר צמוד שלנו. וכן, יש מספר פרויקטים שסווגו כך ברבעון הקודם, וחלק גדול מהם נפרעו, וחלק לא היינו צריכים להמשיך לסווג כאיזה מסע פעולות שהורידו את הסיכון, ויש פרויקטים חדשים שנכנסו לשם, וזה באמת דברים שמטרידים אותנו. שם הסיכון האמיתי של מניף, לא בשאר המקומות האלה. מעולה. אתה יכול להתייחס לירידה בשווי הביטחונות בפרויקטים ב' ג' וח' מרבעון 3 לרבעון 4? וואו, אני לא זוכר בדיוק מה זה ב' ג' וח'. בית גימל זה היזם של לא, שני פרויקטים בתל אביב. ב' וג'? בית וגימל, כן. אוקיי. וח' מה זה? חטא, אני חושבת שזה היזם בגלבוע. אוקיי. אני בודקת. ב' וג' זה באמת, אנחנו תמיד נתנו טווח, זה לא באמת שירד, אנחנו לא האמנו באמת בטווח עד הסוף, זאת אומרת, כשיזם מביא שמאויות קשה לנו להתווכח עם זה, אבל כמו ששמתם לב, לא הלכנו איתו עד הסוף בסיפור הזה, ותמיד העמדנו את היתרה בספרים מתחת לטווח היותר נמוך. כלומר, אם אני זוכר נכון, הטווח היה בעבר 22 עד 30 ומשהו, ועכשיו קצת יותר דייקנו את זה, כי חלק מהכספים התקבלו, חלק מהפעולות נעשו, אז יכלנו לדייק את זה יותר, מעבר, יש לנו מידע נוסף, מעבר לשמאות שנוכלנו גם לרשום את זה, אבל שוב אני אומר, אנחנו אף פעם לא הסתכלנו על טווח עליון, כלומר, תמיד היתרה בספרים הייתה יותר נמוכה מהטווח התחתון, גם מתוך שמרנות וגם כי ידענו שהשמרנויות האלה הם קצת, אנחנו לא יכולים להתעלם מהם, אבל ידענו שהן עם הנחות קצת יותר מדי חיוביות. יש לנו, זה גם חלק מהידע והניסיון שלנו, לדעת לא ללכת שבי אחרי שמרנויות, לא להתעלם, אבל לדעת גם להבין ששמרנויות זה לא תורת הכל, לכן זה לא באמת ירידה. תמיד ידענו ברמה שצריך להסתכל יותר על הטווח הנמוך, אפילו העמדנו פחות. ולגבי הפרויקט ח', שם באמת תמיד נתנו טווח מאוד מאוד רחב, כי השמאות שם הייתה, כלומר ההסבר הוא בעצם אותו הסבר, היה שם איזשהו טווח, שאף פעם לא האמנו ברף העליון, אבל לא יכולנו להתעלם ממנו, ותמיד האמנו את היתרה לפי הרף התחתון, קיווינו בשביל היזם שבאמת כל ההנחות שהוא רשם בשמאות הזאת, שהשמאי הרשם יתממשו ויקבל את השווים האלה. אבל זה לא המצב, לכן אין פה באמת ירידה, כי תמיד הסתכלנו על הטווח הנמוך, וגם בפרויקטים שאתה מנהל, לפעמים יש גם גבייה. גבייה, אם גביתי מבטוחה של 30 מיליון שקל, 5 מיליון שקל, אז עכשיו יורד ל-25. כלומר, התזוזה בשווי הביטחונות יכולה להיות בגלל שגבינו,
בגלל שדייקנו את הבטוחה, ומה שיותר חשוב זה להסתכל איך מניף לאורך הרבעונים עשתה את זה, ואני חושב שרואים שתמיד ידענו להתייחס לזה ביתרות הנכונות. תודה. מה סטטוס ההלוואה בפרויקט ברמת גן בשכונת הגפון שנמכר? האם הריקאברי הוכר? לא, לא הוכר, כמה דיברתי על זה בוובינר. חלק גדול מהסכום למפרע, יש יתרה עדיין בספרים, היא מופיעה בפרויקטים הבעייתיים, למרות שעל פניו מרבית הבעיה נפתרה, השארנו את זה בפרויקטים הבעייתיים, לא ביצענו ריקאברי נכון לעכשיו, אנחנו מחכים לראות כמה יתרות, לא בטוח גם שנעשה ריקאברי, שלא יצא פה שאני מבטיח שנעשה ריקאברי. אנחנו מעדיפים להיות זהירים, מעדיפים לא להכיר בהכנסה והרבעון אחרי זה להפריש אותה, מנסים לייצר יציבות. כרגע לא עשינו איזשהו, בגלל שהורכב משתי הלוואות, אז יש איזושהי הכרה קטנה, איזושהי ריקאברי בגבולות ה1,000,000 שקל, לא דרמה, אבל את מרבית ההפרשה, לא רק שלא הכרנו בה, גם יש לנו שתי הלוואות, העברנו את ההפרשה מאחת היתרות להלוואה השנייה, על מנת לשמור על אותה הפרשה. בעוד רבעון או שתיים נדע מה יקרה עם זה, אבל זה כן תרם לרווחיות, כי כמו שאמרתי, זה הפסיק לדמם בעלויות המימון שאנחנו משלמים. מעולה. האם יש עודף בפרויקט ביחס לעסקה המקורית בעקבות תשלום מע"מ? באיזה עסקה? מה זה מע"מ? בעסקה שנמכרה עכשיו בשכונת היתרות הגפן. מופיעות שם, היתרות מופיעות בצורה מאוד מאוד ברורה. יש עודף בפרויקט, אני חושב שהביטחונות הם באזור 120 מיליון שקל, והשווי בספרים 90 מיליון שקל, וההפרשה איזה 20 מיליון שקל, או בגבולות האלו. יש שווי בספרים, אני חושב שגם על זה ראיתי שדיברו, מע"מ, אין מע"מ. חבר'ה, אפשר לתקוף את מניף על הרבה דברים. לא על הפרויקטים שהוערכו, שזה נקודת חוזק, ובטח לא על התיק הזה שהוכיח את היכולות של מניף. סבבה, עוד שאלה בנוגע ליזם הזה, מה החשיפה לאותו יזם שנשארה, ומה הבטיחות עניתי כנגד עכשיו. עניתי מה? עכשיו וזה מופיע בדוחות. אוקיי. בנוגע לפרויקטים בסיכון, האם יש פרויקט שאין כרגע, לא התחילו העבודות בו ואין שום התקדמות בפרויקט, ואם כן, כיצד מתמודדים עם פרויקט כזה? התשובה היא כן, איך מתמודדים? עובדים עם היזם, מנסים למצוא פתרונות, מנסים ללחוץ את היזם, מנסים לבקש ממנו ביטחונות אחרים. יש פרויקטים כאלו, כמו שאמרתי, בתוך ה-400 מיליון שקל, יש לא מעט פרויקטים בעייתיים, שאנחנו עוקבים אחריהם, אבל זה המוניטין של מניף. אני חושב שלאורך השנים הוכחנו שכשיש בעיות אנחנו יודעים להתמודד איתם. שוב, זה לא אומר שזה פרויקטים בעייתיים, הם עדיין לא הגיעו לשלב שצריך להעמיד לפירעון מיידי, או שצריך לבצע הפרשות, אבל יש שם סנטימנט סיכון ברור, שאנחנו מנהלים אותו, ובשביל זה אנשים משקיעים במניף, כי כשיש בעיות צריך לדעת לנהל את הסיכונים. אני יכול להגיד לכם שלאורך ההיסטוריה, חלק גדול מהפרויקטים שסופגו שם, הסתיימו בשלום וברווחים גדולים. אבל אולי הם הסתיימו בשלום וברווחים גדולים, כי אנחנו יודעים לצבוע אותם, להגיד אוקיי, על אלה אנחנו צריכים להסתכל יותר ולנסות למצוא פתרונות. טוב, האם הוא עמד מימון לאחרונה לפרויקטים של פרטיים או קבוצות, לאנשים פרטיים או קבוצות רכישה? לא מממנים פרטיים קבוצות רכישה, רצינו לעשות את זה בעבר, הבנו שהחכמנו כבר חברות, קיבלנו רישיון, אבל הבנו שלא בטוח שיש מספיק בשר, בהגדרה זה פחות מסוכן מה שאנחנו עושים, צריך להגיד את זה, אבל זה גם עניין של תשואות, והבנו שמנוע בפעילות המסורתית, אנחנו צריכים לשמר את ההון שלנו לטובת הפעילות המסורתית, ולכן כרגע זה לא על הפרק, ובהתאם גם לא, מן הסתם לא ביצענו הלוואות כאלה. מעולה, תודה. האם אתם רואים מצבים שהיזם מוכר מתחת לדוח אפס, אחרי שקלול הנחות, ואתם נדרשים להשלים ביטחונות לבנק? לא משהו קטגורי, רגע, קודם כל יש פה שתי שאלות. האם אנחנו רואים יזמים שמוכרים מתחת לדוח אפס? לא משהו קטגורי, בטח לא תופעה, בטח לא מגמה. צריכים להבין גם שהמחירונים של היזמים הם יותר גבוהים מהדוח אפס. זאת אומרת, אם יזם תכנן למכור דירה ב3 מיליון שקל, הוא משווק אותה ב3,300, והוא הצליח לשווק חלק באזור 3,300, אז אם הוא מוכר ב3,100, סתם לצורך הדוגמה, ושוב, יכול להיות שיש כן דוגמאות כאלה, שוב, גם לא דרמה, אז זה אולי טיפה מתחת למחירון על הצפי שלו, לעסקאות שהוא עשה לפני כמה חודשים,
בשניים, 3, או 4 או 5%. אבל זה בטח לא מתחת לדוח אפס, אני לא עולה לי לראש תוך כדי לדבר, אני מנסה לחשוב על דוגמאות. אומר לכם ברמה הכללית, אין ירידת מחירים אמיתית בשוק. יש מקומות סלקטיביים, שוב אמרתי, יזמים מתמזים על מחירות, אין ירידת מחירים דרמטית בשוק. אני לא מכיר בתיקים של מניף יזמים שמוכרים תחת לדוח אפס נכון להיום. להפך. העסקאות שנעשו בחודשים האחרונים מעל לדוח אפס, ולפעמים גם מעל המחירונים, וביחס מעל המחירים שעשו בעבר. 100%. שאלה אחרונה לסיום, כשאתה אומר LTV, האם אתה מחשב אותו אחרי העודפים שהולכים לבנק? תשלום העודפים לבנק, לחוב הבכיר? עודפים זה בהכרח. שוב, תבדילו בין LTV בקרקע. בקרקע צריכים למדוד LTV. קרקע עלתה 100 מיליון, הבנק העמיד 75, מניף העמידה 15, אז ה-LTV הוא 90% כשמסתכלים ביחס לכל החובות, או ה-LTV הוא 60% ביחס למזנין. מניף מסתכלת ב-LTV כמה היא נמנה מתוך ההון העצמי, בדוגמה שלי 60%. זה בקרקעות. בפרויקטים בשלים, בביצוע או לקראת ביצוע, כבר שיודעים שיש פרויקט שאפשר להסתכל כבר על העודפים, אנחנו לא מסתכלים על העודפים הפוטנציאליים, יש, אני לא אגיד את זה כמו שרציתי להגיד, אבל לפעמים יזם קונה אופציה לקרקע, כבר מציג איזה עודפים הוא הולך להיות לו בפרויקט. ויש גופים שאפילו משתתפים בזה פעולה, אנחנו לא שמה. אנחנו בשביל להסתכל על עודפים רוצים להבין שיש פרויקט, שבאמת יש עודפים. אני אגיד את זה במינימום של המינימום, שיש החלטת ועדה, שיש כבר בנק בתמונה ושחושבים על שיווק. בפועל אפילו זה המינימום, בפועל אנחנו אפילו רוצים לראות ממש עלייה לקרקע ומחירות וכן הלאה וכן הלאה, בטווח הזה. אנחנו רוצים להבין שיש עודפים, זה משתנה מפרויקט לפרויקט. במחיר למשתכן, שיווק הוא פחות דרמטי. ולכן יותר קל להסתכל על העודפים ברגע יותר מהר נכיר בעודפים או נסתכל על LTV מתוך העודפים, מאשר בפרויקטים של דירות שיוקרה נגיד בתל אביב. פעם נתתי את הקצוות. אז בקרקעות מסתכלים על LTV כמו שאמרתי, איפה שיש עודפים מסתכלים על אחוז מתוך העודפים, האחוז מתוך העודפים הוא בוודאי אחרי הבנק, עודפים בהגדרה זה אחרי שהבנק נפרע.